הזה. אל תלכו לדרך הגויים, ואל תיכנסו לעיר של שומרונים, אלא לכו אל הצאן העובדות אשר לבית ישראל, ובלכתכם הכריזו, קרבה מלכות שמיים, רפאו חולים, הקימו מתים, טהרו מצורעים, גרשו שדים, חינם קיבלתם, חינם תיתנו. לא תיקחו זהב ולא כסף ולא נחושת בכיסי חגורותיכם, לא תרמיל לדרך, לא שתי כותנות, לא נעליים ולא מקל, כי ראוי הפועל ללחמו. בכל עיר וכפר שתיכנסו עליהם, בררו מי ראוי בתוכם ושבו שם עד צאתכם. כשאתם נכנסים לבית, ברכוהו בשלום. אם ראוי הבית, יבוא עליו השלום שלכם, אך אם איננו ראוי, ישוב השלום שלכם עליכם. כל מי שלא יקבל אתכם ולא ישמע לדבריכם, צאו מן הבית ההוא ומן העיר ההיא, ונערו את האבק מעל רגליכם. אמן אומר אני לכם, קל יותר יהיה ביום הדין לארץ סדום ועמורה, מאשר לאותה עיר. הנה אנוכי שולח אתכם ככבשים בין זאבים, לכן היו ערומים כנחשים ותמימים כיונים. היזהרו מבני אדם, כי ימסרו אתכם לסנהדריות, וילקו אתכם בבתי הכנסת שלהם. לפני מושלים ומלכים תובעו בגללי, לעדות להם ולגויים. אבל כאשר ימסרו אתכם, אל תדאגו איך ומה תדברו, כי באותה שעה יינתן לכם מה לומר, שכן לא אתם תדברו, אלא רוח אביכם היא אשר תדבר בכם. זאת ועוד, אח ימסור את אחיו למוות, ואב ימסור את בנו. בנים יקומו על הוריהם וימיתו אותם. ותהיו שנואים על הכל למען שמי, אך המחזיק מעמד עד קץ הוא יבשע. כאשר ירדפו אתכם בעיר אחת, נוסו לעיר אחרת. אמן אומר אני לכם, לא תספיקו לעבור את ערי ישראל עד שיבוא בן האדם. תלמיד איננו גדול מן המורה, אף לא העבד גדול מאדוניו. די לו לתלמיד שיהיה כרבו והעבד כאדוניו. אם לבעל הבית קראו בעל זבול, כל שכן לאנשי ביתו. לכן אל תפחדו מפניהם, כי אין דבר מכוסה שלא יגלה, ואין נסתר שלא יוודע. את מה שאני אומר לכם בחושך, אמרו באור, ומה שנלחש לאוזניכם, הכריזו מעל הגגות. אל תפחדו מן ההורגים את הגוף, שאין ביכולתם להרוג את הנפש, אלא יראו מזה אשר יכול לגרום הן לאובדן הנפש והן לאובדן הגוף בגיהנום. האם לא נמכרות שתי ציפורים באיסר אחד? גם אחת מהן לא תיפול ארצה מבלי השגחת אביכם. אך אתם, אפילו שערות ראשכם נמנו כולן. לכן אל תפחדו, יקרים אתם מציפורים רבות. כל מי שיודה בי לפני בני אדם, גם אני אודה בו לפני אבי שבשמיים. וכל המכחש בי לפני בני אדם, גם אני אכחש בו לפני אבי שבשמיים. אל תחשבו שבאתי להטיל שלום על הארץ. לא באתי להטיל שלום אלא חרב. שהרי באתי לגרום פילוג בין איש לאביו, בין בת לאמה ובין כלה לחמותה. ויהיו אויבי איש אנשי ביתו. האוהב את אביו או את אמו יותר ממני, אינו כדאי לי. והאוהב את בנו או את ביתו יותר ממני, אינו כדאי לי. ומי שאינו לוקח את צלבו והולך אחריי, אינו כדאי לי. המוצא את נפשו יאבד אותה, והמאבד את נפשו למעני ימצא אותה. המקבל אתכם מקבל אותי, והמקבל אותי מקבל את אשר שלחני. המקבל נביא משום היותו נביא, שכר נביא יקבל, והמקבל צדיק משום היותו צדיק, שכר צדיק יקבל. וכל המשקה את אחד הקטנים האלה רק כוס מים קרים משום היותו תלמיד, אמן אומר אני לכם, לא יאבד שכרו.